בואו נדבר 5 דקות על עולם היח"צ. עזבו שטויות, אין מקצוע יותר מעניין מזה. לא אכפת לי שאתם טכנאי שיניים, ואתם מוכרים בחנויות אופנה, אני עברתי על כל המקצוע שלך עכשיו. וישתם מהנדסים, הכל 10, ואני לא מזלזל ומכבד בהכל. אין מקצוע בעולם שישים אתכם שותפים אסטרטגיים של מנכ"ל, מנהל שיווק, סמנכ"ל מחירות, בחברות הכי גדולות, שיהיה אח שלכם. אח שלכם. שתסתכלו לו בעיניים, שידבר איתכם על הדברים הכי סודיים שלו, אני לא מדבר עכשיו על החיים פרטיים, אבל בעסקי, שתדעו כל שקל שהוא שם בעסקי, שתבינו את צינור השיווק, שתפגשו את אנשי המחירות, שתרגישו איך העסק הזה זז, איך הוא נושם, מה הוא חושב, לאן הוא רוצה לבוא, באיזה עוד מקצוע תהיו כאלה. אין. אפילו בקואוצ'ינג, אפילו במי שיועץ ארגוני, יישב פה ושם עם אנשים, יעשה סקר, לא ידע בחיים, לא יראה מנכ"ל, בדרך כלל. אנשי יחסי ציבור הם לב ומנוע, הם יודעים את הטקטיקה ואסטרטגיה, הם מכירים תוכניות של חברות קדימה, הם נמצאים בתוך הקישקס והקרביים של כל עסק. זה מרגש, זה מפעים, זה מסעיר, וזה מדהים. אני מתרגש בעסק הזה כל יום מחדש, זה לא מובן מאליו, שיבוא מישהו ששם את כל מה שיש לו בתוך העסק שלו, ויסתכל עליי, שהוא פגש אותי לפני שבוע, והוא נראה לו שאני מבין מה אני עושה, והכל עם חירה, הוא פותח הכל ומדבר איתי חופשי, ואומר לי מה דעתך, וזה. שלום. וידבר איתי שווה בשווה ועין בעין, וכולה, חבר'ה, מי אני? לפני שבוע נכנסתי לו לעסק עם כל הכבוד. כן, אני מבין יחסי ציבור וזה, אבל הבן אדם עוד לא יודע, עוד לא ראה אותי. תדעו לכם, אין הרבה מקצועות שיביאו אתכם לשם, בגלל זה מרתק. משרד יחסי ציבור טוב, יחצן טוב, יכול לטפל בכל דבר. אני עשיתי יחסי ציבור כשהייתי חיפאי 99, גם לפיצוצייה. ובאותו זמן גם לארומה ישראל. מה זה קשור? מי שמבין את העבודה ויודע לתקשר את זה, ויודע לחשוב אסטרטגית, הוא כבר בולט בתחום, וכבר יכול לעבוד עם כולם. אחרי זה נדבר על קשרים, איך עושים אותם ואיך מיישמים את זה. אבל זה עולם מרגש, מלא אדרנלין, מלא הזדמנויות.